על מה עבדה הארץ? מה יכול להיות? חורבן כזה קשה. אתם יודעים מה היה פה? איזה שואה, טרגדיה שהייתה פה, היה פה קטסטרופה מה שהיה פה בחורבן בית שני. קטסטרופה. אני עשיתי על זה שיעורים איפה כלי המקדש, והכנסתי בפנים היסטוריה יהודית וכל מיני פרטים. מי שקורא את יוסיפון, הוא נדעם לראות איזה חורי אף. איזה חרון אף. אתם יודעים מה היה פה? איזה נערות של דם? אני כבר לא מדבר על מה שהיה בביתר, 52 שנה אחרי זה. המדרש אומר באיכה רבתי, האבנים של 40 שאה, תחשבו גודל התיבה הזאת, היו זזות מהנערות של הדם שנשפכו בביתר. זה היה בתקופת אנדריאנוס עם מחשימו. עוד לפניו בטיטוס, בחורבן בית המקדש, הוא לא השאיר נשמה אחת בירושלים, את כולם הוא רצח ולקח את כולם, כל מי שהוא למצא, לקח איתו ביחד למשחקים של גלדיאטורים ברומא, בקלוסיאום, שהיו צריכים להתגושש אחד מול השני ומול חיות טרף עד המיטה שלהם. אתם יודעים מה היה פה? איזה קטסטרופה. שואלים חז"ל, על מה עבדה הארץ? איפה רחום? איפה חנון? איפה ארך אפיים? איפה... על מה? מה קרה? מה קרה? חז"ל אומרים, דף ט' ביומה שנאת חינם. הם מרגו את עצמם. טיטוס כותב, יותר מאשר הרומאים ניצחו את ירושלים, מלחמת האחים ניצחה את ירושלים.